פניתי לאירוע של אדידס. אז את הלוק שלי אתם לא תראו על אף אחד אחר מהסיבה הפשוטה שעשיתי אותו בעצמי. זאת אומרת, לא באמת עשיתי אותו בעצמי, נעזרתי במישהי שתופרת, אבל בעיקרון זה היה הרעיון שלי שהיא הוציאה לפועל. עכשיו, מה שקרה בפועל זה שאני ראיתי ג'ינס שהוא פשוט בעיניי מושלם בצבע שלו. אממה, מדובר בג'ינס בגזרה גבוהה. עכשיו, מי שמכיר אותי יודע שג'ינסים בגזרה גבוהה זה משהו שאני פחות שמה, ואם כבר הסטייל שלי זה יותר חצאיות מיני וטופ ואולי איזה מגפיים. אז אני פניתי לשירה ואני סיפרתי לה על הוויז'ן שלי והיא אמרה לי, אני עשיתי בדיוק משהו כזה בעבר. אוקיי, let's do it. ואז הסברתי לה שאני מעדיפה את החצאית בגזרה נמוכה ואת הטופ שהוא יהיה סטרפלס כזה, והיא פשוט הגשימה את הוויז'ן שלי בצורה הכי מושלמת שיש. תגידו לי שזה לא הכי אני ללבוש דבר כזה. רכשתי גם כמה תכשיטים מטופ 10. הגילים האלה וואו בעיניי. רגע, אני שכחתי פשוט חלק לזה. זה פשוט עושה את כל השואו. מה זה הדבר המושלם הזה? והגילים מתאימים פה לכפתור, כי זה כסוף שחרחר כזה. הוספתי גם את השרשרת והצמיד התואם. אני מרגישה שיעבוד טוב אם זה חגורה כסופה. אוקיי, נייס. אולי בא לי עוד שרשרת. הוספתי את הצ'וקר פרפרים ואת הטבעות האלה. מבחינת השיער אני לא יודעת אם לעשות אסוף או פשוט לסלסל אותו. ועכשיו לאיפור. לפני יומיים היה אמור להיות לי תור לציפורניים, והוא התבטל יום לפני ב-10 בלילה. סיבה שהיא גם ממש סבבה, הכל טוב. לנו בני אדם זה קורה לפעמים, וזה היה ממש מצב של מהיום בלילה למחר בבוקר. אז לא הייתה אף אחד שיכולה לקבל אותי. גם הגעתי למצב כזה שהציפורניים שלי כבר מתפרקות. הן מתחילות להתנתק מהאצבע. ועזבו שזה כואב פיצוצים, זה גם לא בריא לציפורן. אז פשוט הלכתי יום אחרי וקניתי את כל הציוד ציפורניים, ועשיתי לעצמי ציפורניים. זה לא העבודה הכי טובה, אבל זה משהו. וגם בכל מקרה הייתי צריכה להוריד אותם. תקשיבו, אני מצאתי את עצמי אתמול הולכת לקורס משחק עם ציפורניים משויפות שכאילו לא היה להם את העיצוב, קצת שבורות אפילו. כי פשוט לא הספקתי באותו יום לסיים לפני הקורס. זה יפה, זה מתאים ללוק, אז מה זה משנה, נכון? ואז המשכתי לשבת על הציפורניים שלי עד איזה 1 בלילה. עשיתי את זה סופר לאט כי לא רציתי לפקשש או לפגוע בציפורניים שלי, וכמובן מיותר לציין, אל תנסו את זה בבית. אף אחד לא דרש ממני לבוא עם ציפורניים מסודרות, אף אחד לא דרש ממני להכין איזשהו לוק מיוחד, אף אחד לא ביקש ממני להגזים ככה. הדרישה הייתה פשוט תבואו בבגדי אדידס. זה נחשב. אני שוקלת אם לעשות ולוג מהאירוע הזה, אז תרשמו לי בתגובות אם זה משהו שבאמת מעניין אתכם. טוב, זה הלוק הסופי. יש לי גם נעליים שבמקרה בדיוק בצבע של הג'ינס. אגב, למקרה שמישהו לא הבין, כל הלוק הזה הוא עשוי מג'ינס אחד, שזה מטורף. זה הלוק של מאמי. תראה את השוז. מה סופרסטאר. יאללה, love you. ביי.